Ozina. Ozina love. Ozina love. Love. Ozina love. Seviyorum. Çok seviyorum. Oh. Lipstick. Lipstick isha. יש מישהו שרואה את הסדרה הזאת? אחד הדברים הנוראים. היא באמת רואה את זה. אני רואה כל המסתמרות. את מודה? מודה. באיזה פרק את? ג'נום. תגידי. את הנשמה שלי. ג'נום. תגידי באיזה פרק את? 167. טוב, ידוע שאת יותר חכמה משתנו. אבל אני יותר פרקטית. אבל זה לא חוכמה. יותר יצירתית. יותר לבבית. יותר אינטליגנציה רגשית. מה עוד? לישטיק. אחת. פורים התחפשנו עוד פעם אחר כך. סליחה, ומה עם כל ההפקה שעשינו? עשינו מסיבת מזבלה בגג. חכי, לא תמתיני. תני לי לדבר. לא. את כל הזמן מדברת. כי את לא רוצה לספר את כל מה שעשינו. אני מספרת בול כמו שהיה. כולל האיסוף? איסוף של מה? זבל. אני הצעתי שניסה לדרום תל אביב, כי תמיד יש שם זבל, תמיד. כשגרתי בפלורנטין, ברחוב היה מלא קרטונים וזבל נקי כזה. קראנו לזה זבל נקי, משמע לא השתינו על זה, זה לא רטוב, ובין הזה אוכל מסריח. וזה לא מתוך הפח, זה ליד הפח. הייתי נזירה ועשיתי את ספיריטו סנטו, פלק, פלק, שלק, שלק. ספיריטו סנקטיס. תעשי גם את זונה. תעשי זונה. פגרת. יש לך עוד משהו להגיד לאומה? האמת שכן. צרה, צרה, צרה. ממש אהבתי את הרצף מילים האלה. אני לא בטוחה. צרה, צרורה, אם זה הצירה, צירה, החיה הזאת. או שזה באמת צרה, משהו צר, דק. צרה צרורה, זה בעצם צירה, צירה, נכון? חיה? לא. לא חיה, לא חיה, נו, זבוב. זה לא זבוב, וחוץ מזה צירה זה דבורה. נכון, צירה זה כמו זבוב. ומה זה צרה? צרה. כן. כאילו לא ככה, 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 כאילו ככה. כאילו זה צרה. את איטית! ה-OCD שלי מטריף אותי. בטיימליין. כולם תמותו. ביי. רגע, רגע! בוא נסיים את הפרק. צירה צרורה. עופר, אתה יודע מה לעשות. עופר. לא. נקי נקיסה, שרי גביסה, וינצר שרי גדס, דדה מופ דס.